הליגות לכדורגל. אנדדר צריך לבוא, הוא בא ונותן, ועבד אל חמיד עם נגיעה אחת, ושער! שער של צ'אמוגו! הפועל באר שבע כובשת גם היום, חוזרת למשחק! בוא נתרכז בבועט. לאודמיר, 1-0 ביתר! הוא יודע מה הוא יודע שרייקוביץ' לא יודע. הנה עכשיו אולסק! מה הוא עושה? הוא עושה גול ענק! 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 ניקולס אולסק עם שער שחורץ את גורלו של המשחק 3-1! ערן לוי מניף את הרגל, יורד! איזה גול! איזה גול! איזה ערן לוי! נגמרו לי המילים על הבחור הזה! נגמרו לי המילים! ומנגה צריך למסור ללוגסי, הוא רוצה לעשות את זה לבד? הוא עושה את זה לבד! איזה שער! וואו!